ועכשיו שמעון ריקלין, מכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, ריקלין. אהלן, ערב טוב, מעיין התותחית. פתיח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, אנחנו כרגיל בלב תל אביב, בכיכר הבימה. ערב טוב למורן טל, שתלווה יחד איתי את השידור. ערב טוב, שמעון. דברי יותר בקול, לא להתבייש. הופעת בחורת טלוויזיה עולמית של מורן טל, שהיא בעצם, תציגי את עצמך. וואו, איך להציג? באתי לפה בכובע שלי בתור פעילת טוויטר בערבית. ורואים את השירים, רואים את החיבורים, זה פשוט מקסים לראות את ה... את מה שקורה ברשתות, אנשים שצפים בנו, לא כולם רואים את זה, זה פשוט, לפני מספר שנים בודדות היה רק אפשר לדמיין את זה, את, כאחת שלמדת ערבית, ואת בטח מכירה את התרבות ואת המנהגים, ואת השפה וכו' וכו', חלמת שיום אחד אנחנו נהיה בקבוצת וואטסאפ גדולה, אנשים מערב הסעודית והאמירויות, ובחן ובכלל מאוד מדינות, ואנשים ימין, שמאל, לא משנה, ונעשה חפלות. האמת שמרגע שהתחלתי להיות פעילה בטוויטר, כבר שנתיים וקצת, אז הרגשתי את זה מאוד מאוד חזק. זאת אומרת, זה לא מפתיע אותי, קדמה איזושהי פעילות מתרימה להסכמים שאנחנו רואים היום, של יחסים מאוד מאוד חמים, בין יהודים או ישראלים שמתקשרים בעיקר דרך השפה הערבית כמובן, עם אנשים מהמפרץ. וזה לא הפתיע אותי, אז זה מאוד משמח אותי כמובן, שזה הבשיל לכדי כאלה הסכמים היסטוריים. טוב, אנחנו תכף נעשה אייטם איתך, אנחנו נרחיב, כי אני רוצה להגיד לצופים שלנו, אנחנו מקבלים את זה כאילו יותר מדי כמובן מאליו את מה שקורה, שבעיני זה פעמי משיח, ובאמת מזרח תיכון חדש, עם חיבורים תרבותיים וכל מה שאתם רוצים, תיירותיים ועסקיים, ואתם יודעים מה? אפילו דתיים, להסכם עם הערבים, קוראים היום הסכם בני אברהם, שזה כל כך יפה, הסכם שהוא קשור למקום, שהוא נובע מהמקום הזה, מהאמונה באל אחד, ששייכת גם למוסלמים וגם ליהודים, ולא מכל מיני שיטות וגישות שאימצנו מאירופה, אבל אנחנו, יהיה לנו אייטם מאוד מעניין איתך, תכף. נכון, אנחנו נתחיל בנושא החיסון של הקורונה, עם פרופסור גיל סיגל, ראש... המרכז למשפט רפואי, מדיניות בריאות ואתיקה בקריה אקדמית אונו. טוב, בוא נתחיל מההתחלה, אנחנו שומעים היום... חיסון לקורונה עד הקיץ הבא. כן. אז האמת היא שזה אפילו קודם כנראה. חברות אמריקאיות ואחרות מדברות על... אנחנו מדברים על הישראלי, האמריקאיות מוקדם יותר. וזה מאוד מעניין, כי החיסון הישראלי, קודם כל זה פנטסטי שישראל כרגע מובילה מהלך של פיתוח חיסון. צריך להבין, דיברת על מהפכה בעולם החדש, שישראל לוקחת על עצמה פיתוח של תרופה או חיסון, זה חלוטין חדשות נהדרות, כי זה גם מבטיח... כלומר, זה חלק מהעוצמה שישראל עכשיו מצב בשנים האחרונות. אמת, ולא רק עוצמה, גם ביטחון פנימי. כלומר, תחשבו עכשיו, כל העולם עכשיו הולך להשתולל על החיסונים האלה. בגלל שישראל יש את הגב, את הביטחון, שגם אם אין בחוץ, אנחנו יכולים להיות ספקים של עצמנו, זאת תקווה גדולה מאוד. תגיד לי, תשמע, אני חייב להגיד לך, אני גם חייב להגיד לך, מורן, אני אהיה פה מה שנקרא פרקליטו של השטן. אני לא מאמין לזה, שתדע. מה זה לזה? אני לא מאמין שבאמת יהיה חיסון שעכשיו יפתור את בעיית הקורונה. אני לא מאמין לזה. אוקיי, אז תראה... אני חושב שמורחים אותנו, אני רוצה לפתח את התיאוריה, אני חושב שמורחים אותנו בכל מיני תקוות, כי האמת היא שגם המנהיגים שלנו לא יודעים עוד כמה זמן אנחנו נחיה עם הקורונה, יכול להיות שזה ייקח עוד הרבה זמן. האמת שיש שמועה של האמירויות. ולכן מתחילים, כל הזמן מנסים להרגיע את ההמונים, כנראה כבר יהיה סגר שלישי, אולי רביעי, אבל אל תתייאשו. כי החיסון בדרך, ואני אומר, אם אנחנו לא יודעים מה זו קורונה, כן. איך אנחנו יודעים לחסן אותה? אז בואו נפריד, אמרת משפט אחד, אני, כן. מצוין. אבל אמרת, המנהיגים לעומת המדע. כן. נעשה שנייה אחת הפרדה. האם כרגע למדע יש תוכנית סדורה לבירור הדרך להתמודד עם הווירוס הקורונה? התשובה היא חד משמעית, כן. האם הדרך שבה נטפל בקורונה היא דרך חד משמעית, או יהיו כמה וכמה שיטות? התשובה היא כן. רק לדוגמה, דיברנו על החיסונים, יש כבר רק רגע שישה זנים של חיסונים, שכל אחד מהם מתקיף את הווירוס או יוצר... אתה היית מעז לקחת עם אחד מהחיסונים האלה? אז לכן אני איש מדע, אני מזכיר שאני רופא, וברור שכמו שהעזתי לחסן את ילדיי בפוליו ובחצבת ובחזרת, המדע לא מתחיל בקורונה. מה הבעיה הגדולה של המשפטים שאמרת? התרגלת לטוב, חביבי.
אז בוא נגיד שהיו תקופות ב-1930 שלא היה טוב, מתו מפוליו, מתו משפעת, מתו משחפת. אז כרגע... אני תמיד הכרתי בקוצר ידו של המדע. הפכנו להיות עולם מאוד טכנולוגי שחושב שהמדע, שבעיניי פותר בדרך כלל דברים בדיעבד, פותר הכל. לא, הוא לא פותר הכל. ריגן, אתה צודק, אבל דבר אחד, שוב, צריך להיות קצת, נקרא לזה הגיוני. אם אני ממפה את מפת הסיכונים ב-1950 לאיש בן 30, הייתי מוצא 9 סיכונים חיסוניים. 9 הסיכונים הללו נעלמו, נכחדו, יש חדשים. לכן המדע הוא לא ישן על הבטן בצהריים וכמה... מה, אתה נותן לי הצלחות של שחקן כדורסל שהוא היה צעיר? נכון, בדיוק. וצליח, אנחנו מדברים עכשיו על קורונה. מייקל ג'ורדן... אתה גם משפטן, נכון? נכון. מייקל ג'ורדן... אתה מבינה מה העניין? הוא עושה לי מניפולציות פה. מייקל ג'ורדן ולברון. מייקל ג'ורדן גדול בזמנו. בוא, קח משהו ממיקי ברקוביץ', תגיד לי. נגיד שיש חיסון עוד שנה. כן. לכמה זמן הוא יהיה תקף? אז קרוב לוודאי, כרגע המדענים מדברים על שתי אסכולות. האסכולה אחת, שחיסון אחד, שיתפוס את המהות של הווירוס, יניק לך חסינות לאורך זמן מסוים. אבל הנתונים הם שגם אנשים שהם חולים, החיסון אצלם יורד. לכן בדיוק כמו שאנחנו עושים חיסונים לשפעת, יש מצב טוב, מאוד סביר, שיתחסנו באופן איטי לקורונה. פעם בשנה, פעם בשמונה חודשים, פעם בשנתיים, time will tell. אבל האם נוכל לחיות עם אולי עם קורונה? אין ספק בכלל, ריקלין. אין ספק בכלל. לא תהיה לנו ברירה. ברור לי שאנחנו נחיה פה בקורונה. לא, לחיות טוב, לחיות טוב. לחיות טוב. עם פתרון רפואי. אין ספק. ומה דעתך על כל החיסונים האלטרנטיביים שכבר קיימים? כי אני שמעתי למשל שבייחוד האמירויות, כבר יש כל מיני חיסונים ניסיוניים, אפילו נוסע על... אז גם ברוסיה. כן, אז זהו, אז זהו. על ההנהגה שם. אז הנקודה היא כזו. חיסונים ניסיוניים, יש להם בעיה. כי בהגדרה שלהם חיסון לא יכול להיות ניסיוני. חיסון חייב להיות כזה שעבר תיקוף מדעי, תיקוף רפואי ובעיקר הצלחה. תזכור, זה לא חולה אחד. מדברים על לחסן 9 מיליון פה בישראל. לכן לא קופצים למים פה בבריכה מאחורינו, אלא עושים את זה בצורה מדודה ומושכלת. נדמה לי שהמכון בנס ציונה דיבר על זה כבר מזמן. ולכן? והייתה פריצת דרך לפני חצי שנה, ועכשיו מספרים לנו שזה יהיה עוד שנה. לא, זה מאוד סביר. יש מילה ביוונית שאני מאוד אוהב, סקפטומאי. אז זה ביוונית, אני סקפטי. אז לכן עכשיו, מה צריך עכשיו? שיבוא מלמעלה, איירון מן, וירד לפניך, ויצא ממנו אדון טסלה, אדוני. בומך ב-2002. אתה יודע מה הייתי מצפה מהמנהיגים? אני מביא לך מכונית חשמלית. לא, אני הייתי מצפה שהמנהיגים יגידו, אנחנו לא יודעים. לא, אבל... שאנחנו יכול להיות שאנחנו הולכים פה לתהליך ארוך. אבל שוב, שהוא יכול להיות שהוא ייקח שנים אפילו. אבל מה אתה מנהיגים? אני אתן לך לאנשי מדע, ריגן, תעשה שני רבדים. גם אנשי המדע. אוקיי, אז לגבי אנשי המדע, הם אומרים לך, אנחנו יודעים להגיד לך את מפת הפיתוח שלי, כי היא הגיונית. היא לא קופצת מהר מדי. המכון הביולוגי, אנחנו לא חושדים בו שהוא לא מקצועי. והוא אומר לך, ניסוי ראשון מתחיל בשבועות הקרובים, זמינות החיסון אחרי פייז 1, פייז 2, פייז 3, 12 חודשים. בהנחה שהכל יצליח ולא יהיה בעיות כמו שהיו במקומות אחרים. אז זהו, הטקטיקה שהמכון הביולוגי בחר בה, ולא נעלה את הצופים, אבל רק נאמר, משפט אחד, הוא לוקח... וירוס שאתה מכיר אותו, ועושה לו הנדסה שמשנה רק את הרכיב החיצוני שלו, שמדמה את הווירוס קורונה בלי הפגעים שהוא יוצר. יש איזה המון פוטנציאל, וכנראה שזה יצליח. תגיד, אתה לוקח ויטמין D? אני לא עושה, אני עושה משהו אחר. הילדים שלי יודעים, כל יום שישי יש שמש, חולצה בחוץ, 40 דקות בו שמש, הגב שלי זה תרמוסטט ליצירת ויטמין D, יודן. לפי השיטה הזאת, אני מבין אותך כאיש מדע, אבץ אתה לוקח כשאתה מסתובב בלילה. לא יודע, האמת היא שאני לא צריך לזכור בספרים, לזכור בספרים איפה נוצר האבץ, אבל ויטמין D נוצר מתרכובת של פירוק השמש. נדמה לי שבאבץ הרבה ירקות ובשר וכל מיני דברים כאלה. אבל מה התקופה בעצם, מה ההשערה, מתי הכי מוקדם סביר שיהיה חיסון? אז מה זה סביר שיהיה למי? חיסון ברמת האוכלוסייה, סיכון לרמת אלה שבסיכון גבוה, ודאי שסיכון גבוה, אנשים באוכלוסייה בסיכון גבוה יקבלו את זה בין טווח של חודשים, האוכלוסייה כולה בטווח של שנים. אתה יודע מה הבעיה פה עם לא, אנחנו נזמן אותך עוד. ביט מי יגן לגן. אני לא בטוח שאתה תבוא, אבל בסדר, כי אתה מאוד מחרים אותנו. פרופסור גיל סיגל, אני צוחק. כיף שלי. תודה רבה. כיף שלי. לעונג רב. אנחנו נעבור אלייך עכשיו. שלום, תזכירי לי את השם שלך? מורן טל. מורן, אני רוצה לדבר, תראו, יש פה אוכלוסייה מאוד גדולה בתוך ישראל, אמא שלי כזה, היא אוכלוסייה מזרחית, שמדברת ערבית, ואיכשהו במשך עשרות שנים, הוקמה חומה מאוד גבוהה בין האוכלוסייה הזאת לפחות, לבין האוכלוסייה שמסביבנו. ואני ממש רואה את זה, אני רואה אותך, שר השירים בערבית, ואני אומר לך, הלב שלי יוצא, אני נהנה מזה. כי אני מרגיש שהחומה מתחילה להיסדק. בואי תספרי לנו, בואי תיתן לנו דוגמאות מהעולם הערבי, נדמה לי שיש דוגמאות ממצרים, נדמה לי במאות מקומות. תתחילי, הבמה שלך. האמת שמה שהכנתי לערב, אלה כמה תגובות מהעולם הערבי, די מרגשות לכל ההסכמים שנחתמים עכשיו.
יש כמובן הרבה מאוד אנשים שמתנגדים להסכמים. בואי נראה בחור מצרי שמדבר בעברית, נדמה לי? כן, יש בחור מצרי בשם חסן עבדלקדר מנסור, שהוא... בואו נשמע אותו, תגיד לי אם הוא נשמע לכם בכלל ערבי. כן, קדימה, אם אפשר. שלום, חברים, אני חסן. אני רוצה לומר משהו לכל הישראלים. מזל טוב, מזל טוב לכם, מזל טוב לעם ישראל. על השלום. מגיע לכם, מגיע לכם שלום, מגיע לכם שיקבלו אתכם, מגיע לכם שעוד ועוד ערבים יבינו שישראל מדינה טובה, שישראל שכינה טובה, שעדיף שלום ודו-קיום עם ישראל מאשר מלחמה. אתם חיכיתם למשך שנים, סירבו לדבר אתכם, לא רצו לקבל אתכם, ואתם חיכיתם בסבלנות, אתם עבדתם קשה, בניתם מדינה נהדרת, בניתם כלכלה עצומה, ובסופו של דבר הוכחתם שאתם עם גדול ושמגיע לכם, מגיע לכם את השלום הזה. מזל טוב. תגידי, אז אני שומע את הדיבורים האלה, אני רואה את הבחור, הוא נשמע לי ליקודניק. נשמע... מה זה? לא להאמין, נכון? זה ערבים ממצרים, מגיזה, זה שכונה של קהיר, נדמה לי אם אני זוכר נכון. ליד הפירמידות. היום הוא חי בארצות הברית, יש לו סיפור חיים מאוד מעניין, אני רק רוצה לתקן את עצמי, קוראים לו חסן אבו בקר מנסור. אני שמעתי הרבה תלונות של הצופים שלנו, והיה נורא חשוב לנו שקוראים לו חסן אבו בקר ולא חסן... לא, לי זה חשוב. בסדר, מכבד. אנחנו גם התיידדנו מאוד בטוויטר. יש לו סיפור חיים מרתק, הוא גילה רק בגיל 14 את כל האמת על ישראל, והוא החליט שהוא שומר את זה לעצמו, ובאיזשהו שלב, הוא גם הלך ללמוד עברית במצרים, אם אתם לא יודעים אגב, זה מאוד מקובל, זה לא משהו שהוא יוצא דופן. יש הרבה מאוד פקולטות באוניברסיטאות ללמוד עברית, כאיזושהי הסללה אז ללכת אחר כך לצבא, וזה נאמר באופן גלוי, ללכת ללמוד את שפת האויב, והוא הלך ללמוד את זה והתחבר עם ישראלים, חבל שזה שפת האויב ולא שפת השלום, אבל בואי נדלג על הסודני, הבאת לנו שיר. על המצרי. על המצרי, ובואי נמשיך לשיר, יש לנו איזה שיר. השיר או שאתה רוצה לראות גם מישהי סודנית שדיברה על זה? לא, אנחנו נדלג על הסודנית. נדלג, אוקיי. אם מוסי יש לה בעיות עם סודן, היא לא בקטע של סודן, מה אני יכול לעשות? אולי בהזדמנות נראה את הסרטון הזה. בהזדמנות, אותי אופרות, אם יוצא שם. אז כן, אני באתי לדבר בעיקר על זמר מאיחוד האמירויות, שגם לא קוראים במקרה חסן, בסדר? אותו בהגייה האשכנזית אנחנו אומרים פה חוסיין. אבל חסן אל-ג'סמי הוא זמר מאוד מאוד מפורסם מאיחוד האמירויות, ואני רוצה להביא בעצם את הסיפור שעומד מאחורי הבן אדם הזה, יש הרבה מה להגיד עליו. אחד הזמרים הענקיים בעולם הערבי, במקור הוא מגיע מאמרת א-שריקה, שזה אחת האמירויות, משבע האמירויות. שריקה זה מערב, מזרח, מה זה? זה מתקשר לשם הזה, כן? אוקיי. שם הם הוגים את זה, א-שריג'ה. בקיצור, הוא מגיע משם. בשנת 2008 בלבנון הוא הוכתר בתור הזמר הערבי המצליח הטוב ביותר. ומה שאני רוצה לספר זה ככה, לפני בערך כשלושה חודשים, הוא יצא באיזושהי הקדשה, הקדשה מכל הלב לעם הלבנוני, לאור כל הצרות והתקופות הקשות שהם עוברים, והקדיש להם שיר, הוא עשה קאבר לשיר של לבנון, שקוראים לו בחבק ילובנן, שזה אני אוהב אותך לבנון. רק מה קרה? שאחרי יומיים הראה פיצוץ נוראי בלבנון, מה שאנחנו כבר שמענו, כן, בנמל, ותשאל מה הקשר. מה הקשר? אז מה הקשר? אז מבחינת העולם הערבי יצא לחסן אל-ג'סמי, לצערנו, שם של מנחוס, מי שמביא מנחוס, על כל בן אדם או גורם שכאילו יצא, לצערנו. אבל הוא קשור גם לישראל? לא, עכשיו רגע, תכף אני אגיד, הוא קשור לישראל במסגרת ההסכם של, של הסכם השלום, שאחרי זה כבר מאחלים גם שהוא ישיר גם לישראל, אבל לא מ... לא מאהבה. בדיוק, לא כי מאחלים לנו טוב. בואי נראה את חסן שלנו מהאמירויות. משר ללבנון קודם. המנחוס. כן. קדימה. עندك بدي ابا ويجيبوا الغياب اتعذبوا ايش يا محلى العذاب عندك بدي ابقى ويجيبوا الغياب اتعذبوا ايش يا ما احلى العذاب اوكي אנחנו רואים את הזמר המנחוס אבל אני רוצה לדבר על השירים שלך על הקשרים שאת טובה עם אנשים במדינות ערב ופתאום זה נראה ונשמע כל כך טבעי איך את מסבירה את זה
הקשר הזה בין ישראלי... חשוב לי להדגיש שאני לא זמרת, זה קרה ככה במקרה שעשיתי איזה ליפסינק פעם אחת, ואז כל הזמן לדרישת הקהל התחלתי לשיר, וזה נוגע בלב של הרבה אנשים, גם של אנשים... אני ראיתי מישהו מערב הסעודית, נדמה לי, מקדיש לך שיר, או הוא שר לכבודך, בטוויטר. אז כן, זה מאוד מרגש. התגובות גם מיהודים שרואים את זה וגם מערבים שרואים את זה מאוד מרגשות. איך את מסבירה את זה, מורן? איך את מסבירה שפתאום החומה נפלה ויש פה, כמו שאהוד יערי אמר, חברים, זה לא הסכם סתם או הסכם שלום, זו ברית. ופתאום יש פה, אני כמעט, מעז לומר, כמעט אהבה, ממש רצון מאוד אז. לעבוד ביחד, לא רק באינטרסים. זה לא נבנה ביום אחד, זה עבודה של, באמת של הכשרת לבבות שנמשכת כבר הרבה זמן, ושל הרבה רצון גם מהצד השני. אני חושבת שהם היו זקוקים למנהיג אמיץ, שיבוא ויעז להגיד, אנחנו עושים פה שלום, ובעצם הוא עשה איזשהו היפוך במשמעות של המונח תטביע. תטביע, מה זה תטביע? תטביע זה בעצם נורמליזציה. כל פעם שהיו אומרים תטביע, זאת הייתה מילה נרדפת לחיאנה, לבגידה. והיום אתה מוצא אנשים בטוויטר שרושמים ליד השם שלהם אנא מוטאבה, זאת אומרת, אני מנרמל בגאווה, במקום שזה יהיה בעצם כללה, או מגדירים את עצמם בתור אנשים שמנרמלים ואומרים את זה בכבוד ובגאווה, ואומרים, מה יש לכם נגד הציוני? מה רע בלהיות ציוני? הכל בסדר, מה? אתם יודעים בכלל מה זה אומר להיות ציוני? כי עד היום בעצם זאת הייתה איזושהי כללה. להגיד למישהו, יהי בני ליהודי, אז מקביל לאיזושהי כללה שאני לא אגיד אותה, אבל כאילו, או הבן של היהודיה, או הבן של הציונית, או ציוני, זה לא משהו שהיה כיף וכבוד גדול שאומרים לך אותו, והמצב משתנה. האמת שזה נהדר, ואת אחת השגרירות שלנו, לפחות ברשתות. מורן טל, את נשארת איתי, אנחנו יוצאים לפרנסה. דקה ואתם חוזרים אלינו, אל תלכו לשום מקום. פרסומות. חזרתם אלינו כיכר הבימה, ברוך ידיד, הפרשן שלנו לענייני ערבים, ערב טוב. ערב מצוין, שמעון, מורן, שלום. אהלן, מחאות בעולם הערבי בעקבות דברי מקרון, בוא תספר לנו מה קרה. מה כל כך הדליק את ארדואן ואת ההפגנות בעולם הערבי? המגזין שרלי אבדו, הצרפתי המפורסם, מפרסם קריקטורה שבה נראה הנביא מוחמד, והקריקטורה הזו משודרת במסכי ענק ברחבי צרפת. מה שמעורר סערה רבתי בעולם הערבי, הפגנות בבחריין, הפגנות במרוקו, הרבה מעמיתיה של מורן, אושיות רשת בעולם הערבי, מקטר, מהאמירויות, יוצאים נגד העניין הזה. בין השאר ישנה פילת רשת בשם אחלם מהאמירויות, שמפרסמת את התמונה של מקרון עם סימני הנעליים על פניו. מסעדה בקווית מדביקה את התמונות של מקרון על המרצפות כדי לסמן את התור של כללי הריחוק החברתי מהקורונה, ולו רק כדי להגיד... רגע, ברוך, רגע, אתה צריך להגיד מה מקרון אמר, כי הוא הקפיץ באמירה שלו על האסלאם האלים, את העולם המוסלמי. אתה צודק. המתיחות בין מקרון לבין הטורקים היא עוד החלה טרם שפורסמה הקריקטורה, כאשר הוא אמר... מקרון יוצא באחרונה נגד האוטונומיות המוסלמיות בצרפת, ובין השאר הוא אומר שדת האסלאם היא דת במשבר, וזה מקפיץ למעשה את האיש שהוא מגן האסלאם היום, ארדואן הנשיא הטורקי. זה עוד טרם שפורסמה הקריקטורה, והנה בעולם הערבי מתחיל חרם צרכנים על סחורה צרפתית. והבוקר אומר אפילו ארדואן לבני עמו, עליכם להחרים את הסחורה הצרפתית מהמרקולים. אלא מה? שבזמן שהדבר הזה קורה, הוא למעשה חושף את המתח שקיים ממילא בין אירופה לבין קהילות מוסלמיות. צריך לומר, אין הרבה מחקרים רשמיים, אבל מהמחקרים שיש בשנים האחרונות עולה ש7% מאירופה הנוצרית היום הם מוסלמים שהיגרו במהלך האביב הערבי. וזה מספר שצפוי להכפיל את עצמו מדי 30 שנה. ישנם הרבה קהילות מוסלמיות, גם בבריטניה, גם בגרמניה, איטליה, צרפת, שהן חיות באוטונומיה, הן מכילות למעשה את חוקי השריעה. יש שם הרבה מאוד תמיכה, למשל, בתנועות איסלאמיות. ב-2014, 18% הביעו תמיכה בדאש. נגד הדבר הזה יוצא מקרון, וזה כמובן משחק לידיו של ארדואן.
ברוך ידיד, כרגיל נעמת לנו מאוד, תודה רבה לך. כל טוב, גם לכם. אני צריך להעביר את השידור לצפית גולן, אבל אני מחכה שהיא תסיים עם הפלאפון. סיימת? סיימתי. טוב, מה תפקידך בכוח? אני סגנית יור הנהגת ההורים הארצית. אוקיי, ומה באת לספר לנו? יש לימודים, אין לימודים, א' חצי, ב' אחד וחצי, ד' שניים וחצי, אני מודה, לא הבנתי כלום. אלה בקפסולות, אלה עם כיפות על הראש ומתחת לשולחן. כמוך, אני חושבת שכולנו. אבל את מנהיגה, ההבדל ביני לבינך, שאת מנהיגה. אני מתיימרת לפחות okay. להיות, מנסה לפחות okay. להיות, ואני באתי להגיד לכם שמשרד החינוך ומשרד הבריאות ומשרד האוצר, מבחינתנו לא מעניין אותנו מי, שבו ביחד ותחליטו איך. הילדים שלנו הם לא זיגזג, מספיק עם ההפקרות הזאת, הם צריכים להיות בבתי הספר שלהם. החזרתם את הגנים בכיתות מלאות, 35 ילדים, דוחות שרק לפני שבועיים אמן הציג, הראו שאין הבדל בתחלואה בין א' ב' לבין הגנים לבין ג' ד'. אז למה הם עושים את ההבדלה הזאת? נדמה לי שעד גיל 10 אומרים שבכלל התחלואה יותר נמוכה. גם עד גיל 13, פשוט... גם עד גיל 13? אם תסתכל על הדוחות שאמן הוציאו רק לפני שבועיים, אתה תראה שהגרפים בין הגילאים 3, 6, 9, 9 עד 12, זו הייתה בקשה שלנו, אנחנו כבר 3 חודשים רודפים אחרי משרד הבריאות, תחלקו. אנחנו יודעים שהקפיצה היא בגיל 13. אני מנסה להבין מה. משהו. הרי משרד הבריאות או משרד החינוך והאוצר לא מקבלים את ההחלטות האלה לבד. אני משער שהם בקשר איתכם ואתם מדברים ויש איזה סוג של דיאלוג. אני רוצה להאמין בזה. יש סוג של דיאלוג, אבל ההחלטות בסופו של דבר מתקבלות לבד. ואני אגיד יותר מזה, משרד הבריאות לא מצליח להחליט. לפני שבועיים, אויב העם, מפיצי העל, היו התיכוניסטים שלנו. נכון. מי עכשיו אויב העם? עכשיו זה היסודי. עכשיו הילדים ביסודי. הדוח הסרולוגי שטענו שהממשלה נרעשה, הקבינט נרעש ממנו, הוצג בוועדת חינוך שאני הייתי בה. רק לפני חודש וחצי צילמתי מסך. שלחו לי, אמרתי להם, רגע, חברים, זה היה פה כבר לפני חודש וחצי, איפה הפתעה? הכל היה פה. נתחיל מזה שזה דוח מוטה. נתחיל מזה שבוועדה בכלל, כשניתחו אותו, אמרו מסקנות אחרות. תדעת מה? בוא נשאול אותך. ראש הממשלה הרי צופה בתוכנית שלנו. הוא יצלצל עליי בסוף התוכנית ויגיד לי, אז מה היא אומרת? ריקלין, אני שואל אותך. מה היא אומרת? תחזיר את ילדי היסודי לבתי הספר, שם המקום שלהם, שם הם מקבלים עוד מבוגר שרואה אותם. את תלמידי היסודי להחזיר רגיל. קודם כל עם קפסולות, בלי קפסולות. תמצא את הדרך. לא מעניין אותי המריחות שלכם. תיכונים, קודם כל את י' א' י' ב'. לילדים האלה יש בגרות בעוד חודשיים. אם אני עושה חשבון, לפני שהמורה למתמטיקה שלי היגר לאוסטרליה, את אומרת את כולם, חוץ מ' ו' י'. לא, לא, אני לא אומרת את כולם. יסודי כן, י' א' י' ב' כן. אני גם אומרת שצריך לעשות את זה בשכל ובאחריות, ואני מבינה שיכול להיות שיש שלבים בדרך, אבל לא יכול להיות. את מקבלת את זה, את האשמה. שבעצם הצעירים הם מפיצי המחלה, לא. הם לא חולים, אבל הם מדביקים לא. את ההורים שלנו, לא. וצריך להיזהר. לא, זו אני הטענה לא... המרכזית. זו הטענה המרכזית, אבל לא אני נכונה? מסתכל על הדוחות שמשרד הבריאות הפיץ, לא מזמן, משרד הבריאות בא ואמר שכלום, 10% בערך מופצים על ידי ילדים, כל השאר זה מבוגרים. אז איפה האמת בדוחות שלהם? מורן, איפה האמת? לא יודעת, זה לא מסוכן גם למורים? א', זה מסוכן למורים בדיוק כמו כל דבר אחר. הילדים הם לא הגורם שמפיץ. לפי הדוחות של אמן וכל הדוחות שאנחנו ראינו, בעצם עיקר הגורמים שבעצם מדביקים בתוך השטח זה המורים. את לא חושבת שהממשלה עושה את זה? את לא חושבת שהממשלה, יש לה משהו נגד תלמידי החינוך שלנו? לא, אבל אני חושבת שהממשלה מוטעת. ידה קלה על ההדק? מה את חושבת? אני חושבת שיש פה הרבה גורמים שלוחצים, והגיע הזמן שאנחנו נבוא ונגיד ילדים לפני קניונים. חינוך לפני הקניונים. רגע, רגע, את אומרת פה משהו מעניין. את בעצם אומרת הממשלה עומדת לפני סל של לחצים. נכון. והיא אומרת, נגיד, הלחצים מבעלי ההון לצורך העניין קניונים יותר חזקים, אז אני להם אתן ואני אתגמש בבתי ספר. דוקטור שרון אלרועי פרייס, ממונת בריאות הציבור, אמרה את זה בכמה ועדות, הייתי בוועדות קורונה כמה וכמה פעמים, בוועדות חינוך כמה פעמים, והיא אומרת, תקשיבו, אנחנו לא יכולים לפתוח הכל בבת אחת. צריך להיות סדר, כל פעם שנפתח, נפתח קצת. אני מבינה אותה ואני מסכימה איתה. את אומרת דבר מדהים פה. היא צודקת, רק שאנחנו מבקשים שלא תדחפו את החינוך של הילדים שלנו לסוף. אתם מדברים עם גלנט, שר החינוך? אנחנו מדברים עם גלנט. ותשובתו? ותשובתו, הוא אומר, אני ערוך לפתוח. אנחנו פתחנו לפי איך שמשרד הבריאות רק הנחה אותנו לפני חודש. מה הצפי? תסבירי, כי הורים מצלצלים לכל הארץ לערוץ 20. אנחנו לא יודעים. ושואלים, נו ברצינות. אנחנו לא יודעים. נו ברצינות, את בהנהגת הזה, את לא יודעת. היום הייתי בוועדת קורונה, חברת הכנסת שאשא ביטון דפקה על השולחן ואמרה, רגע, מה קורה פה? ביום שישי אמרו לנו, אפשר לצאת למרחבים הפתוחים ב9 אנשים, אבל בחוץ אנחנו יודעים שמותר 20. פתאום אתמול בקבינט זה עלה ל-15. משרד הבריאות פשוט לא מצליח לקבל החלטה וללכת. איפה רוני גמזו? אני לא יודעת, אנחנו פנינו גם אליו, גם לראש הממשלה, גם לבני גנץ, פנינו לכולם.
ביקשנו לשבת עם כולם, הבאנו הצעות מאוד מאוד יעילות, איך לצמצם? יש דרכים לצמצם, אנחנו לא... אולי אתם לא קבוצת לחץ מספיק חזקה, מספיק גדולה. אנחנו קבוצת לחץ, אבל לא, יש לך בעיית מנהיגות, צופית. יכול להיות, יכול להיות. אולי מורן תצטרף אליכם, היא תראה לה, היא עושה חייל עם העולם הערבי. אני בצד של המורים. חבל שאותי, לא, גם אנחנו בצד של המורים. לא, אני צוחקת. אני אגיד לכם מה הבעיה, שתיהם מזל מוזניים, אני מזל תאומים, אז הם מחרימות אותי. אנחנו בעד המורים, שלא ישתמע לרגע שלא. חשבתי שתגידי שאת בעד הילדים. אני בעד הילדים ואני גם בעד המורים. המורים שלהם עושים עבודת קודש, המורים שלהם עובדים מאוד קשה בתקופה הזאת בשביל לנסות... למה אתם לא עושים מחאה? למה אתם לא עושים... אנחנו עושים מחאה. איפה? בימים הקרובים תצא פה מחאה מאוד מאוד גדולה. אנחנו אומרים, די, די להפקרה של הילדים שלנו. מספיק, ילדים לפני קניונים, רוצים שנצא לעבוד, רוצים להבריא את המשק? אותה משוואה שאמרנו בוועדת חינוך לפני חודש וחצי. עבודה שווה מסגרת לילדים. מה המקצוע שלך אגב? כלכלנית בהכשרתי. רואים שיש פה איזה קטע כלכלני, מאוד מתודי. טוב, אולי כן מנהיגה, בסדר. צופית גולן, תודה רבה לך, שיהיה לכם בהצלחה. תודה. אני מודה שלא הצלחתי להבין מה קורה. אף אחד לא. אנחנו נצא לפרנסה, אנחנו מיד חוזרים עם קובי פינקלר המצוין. דיווח מהצפון, הוא היה שם. אל תלכו לשום מקום. דקה וחוזרים. חזרתם אלינו מכיכר רבין מתל אביב, קובי פינקלר, הפרשן הצבאי המצוין שלנו, ערב טוב. ערב טוב. טוב, שריפה בגולן, אתה גם יוצא לסיור שם, אנא הבא לנו את רשמך, ולמה שורפים את השדות? מה יש להם האנשים האלה? הסיורים. קודם כל הם רואים מה שקורה בדרום. רואים את הטרור שמצית שדות, מצית את כל הקרמים ואת היבולים. וזו שיטה מצוינת, כיוון שצהל, מערכת הביטחון, קשה להם מאוד להגיב על דבר כזה, ואנחנו יכולים לראות כאן... כן, אנחנו מוסרים. כלומר, אתה אומר לי שלא לא יורים בהם חזרה. לא, לא ירו בהם. מנסים קודם כל לכבות, כיוון שמדובר באש שבא מכיוון למזרח, מכיוון שאחר הצהריים הייתה שם רוח מזרחית. רואים בפירוש, מספרים לי שם התושבים ממג'דל שמס, את כל הכיוון של הרוח ואת האנשים שמציתים שם, רואים גם את שובל העץ, כמו, האש, כמו שאנחנו רואים גם בתמונות כאן, שהולך לאורך כל הגזרה. כלומר, זה לא משהו נקודתי, אלא משהו מכוון. צהל נכנס שם, מנסה לעשות סדר. מה ראית בביקור שלך? אותם. ראיתי את הסיפור של 100 ימים בגולן, 100 ימים של כוננות. דיברנו גם על הבן שלך שבוע שעבר ועל גורמים נוספים שנמצאים שם באזור. מסתבר שהחיזבאללה מחזיק את צהל 100 ימים. היום זה כבר 101, אתמול שהייתי שם בדיוק 100 ימים מאז האירוע ביולי שלפי פרסומים זרים. זה מדהים. ממש. זה לא, אין דבר כזה בתקדימים. הייתה מלחמת ההתשה, הייתה פני כמה זמן, אבל לא, כל פעם רעננו את החיילים. שם אתה פוגש את הכוחות המיוחדים. בים, באוויר וביבשה, כולל סוללת תותחנים, אנחנו רואים אותה בדיוק עכשיו כאן, שמוטמנת היטב באדמה ובמחפורים, וכל המטרה שלה, הם יכולים לשבת שם ועוד מעט בחורף, והכינו להם את השטח הגדול הזה, ודיברתי שם עם קצין ההנדסה, רב סרן דניאל, שמספר איך הם מוכנים גם לקראת החורף, כי בשעה אחת, בדקה אחת, הכל יכול להשתנות. אז היום זאת הערכת מצב, פורצים שם הדרכים, מקימים שם גם סוללות סביב המוצבים, סוללה בגובה של 11 מטרים, כדי שלא יהיה שוב אירוע מנרה. סיפור שבכלל... למה התרגיל המתכלי שכוכבי אמר, לא משנה כמה נדבקים פחות או יותר יהיו, למה הוא כל כך חשוב בעצם עכשיו לרמטכ"ל, כוכבי? כי למעשה מאז תחילת השנה, 2020, לא היה שום תרגיל רחב היקף של הצבא. הצבא מאז חודש מרץ, מאז ה-15 במרץ, עם פרוץ הקורונה, עצר את היציאות של כל החיילים, כולל ששחררתי אז את הבן שלך לליל הסדר. שחררת אותו, זה נכון. קובי, תדעו לכם, מי שבקשר איתו, זה שווה. זה לא סתם. שחרר, נכון? כן, ואז הרמטכ"ל הבין שחייבים, הקורונה תישאר עוד לפחות שנה. מה התרגיל הזה מדמה? קודם כל, כל המטה הכללי שנלחם מול לבנון. זה מפקדות או גם טקטי? לא, זה גם מפקדות וגם טקטי. אלפי אלפי חיילים, לא נגיד את המספרים שלהם. וואו. בהתחלה היה מדובר שחצי, מחצית מהם יהיו אנשי מילואים, אבל ככל שהתהוותה לה המציאות של הגל השני, החליטו לשחרר חלק גדול מן החיילי מילואים, והרמטכ"ל אומר לי בשיחות סגורות, גם במחיר של 1,000 נדבקים, זה היה אז כאשר היו 9,000. נכון, אנחנו נעשה את התרגיל הזה, כי הקורונה תעבור, האויבים לא יעברו, ודיברנו לפני דקה אחת. תשמע, בוא נעבור לקטע ההומוריסטי בתוכנית. כולם מדברים פה על, שמעתי את עמוס גלעד, אומר שמטוסי F-35, עמוס גלעד באמת בן אדם שאני מעריך, ספר מצוין המטריע, אבל בעיניי קצת התפלפ, למה התפלפ?
כי הוא אומר שפרשיית המטוסי F-35 לאמירויות יותר חמורה מהצוללות, שניהם בעיניי זה הבל הבלים, אבל למה זה הומוריסטי? כי אתה אמרת כבר מזמן, וזה באמת קורה, הערב הסעודית, שהיא יותר קרובה לישראל, נכון. עומדת לקבל F-35. תגיד לי, מה הם רוצים האנשים האלה? א', היא ובחרין נדמה לי גם. נכון. היא, לא, לא רק בחרין, גם קטר. גם קטר. ואומן. כל חצי הערב, צופים יקרים, כל חצי הערב, אומן, חוץ מתימן לדעתי, כלומר אומן, אמירויות, קטר, בחרין, וערב הסעודית עצמה, שהיא החלק הגדול בחצי הערב, עומדים לקבל F-35. יש פה חברים שמנסים להיכנס בראש הממשלה ובהישגים המדיניים שהיו פה, בכל מקרה, בכל מחיר, ואז הם מדברים על F-35 את האמירויות, ואני רוצה שתסביר לי, אתה באמת נטול פניות, מה הם רוצים. תשמע, האנשים הללו מדברים מחלק מגרונם של אנשי הצבא. זה לא סוד, גם איתי מדברים בשקט בשקט כאן באחד מבתי הקפה של תל אביב, ומנסים לשכנע אותך דרך הציבור של התקשורת, בצורה כללית, בוא תשכנע את העם בישראל שזה לא טוב לנו. למה זה לא טוב לנו? אני אומר שזה טוב לנו. גם אני חושב שזה טוב לנו, אבל הם חושבים שדרך המסר הזה, הם יגידו למה אנחנו צריכים לשמור על היתרון הייחודי. ואולי ככה הם שולחים את גנץ לארצות הברית לקבל עוד דברים. ממש כך. שאם זה בשביל זה, זה בסדר, אבל להאשים בפרשיות פליליות זה משוגע. קובי פינקלר המעולה. תודה רבה לך. תודה. אנחנו נצא לפרסומות. אל תלכו לשום מקום. נעשה פה רק יותר ויותר מעניין. דקה חוזרים. חזרתם אלינו, ערב טוב, לטל איינריך, הכתבת של ערוץ 20 בארצות הברית. מה שלומך? אהלן, ערב טוב, שמעון. תשמעי, אני שומע על השמאל הליברלי שרואה שיירת של תמיכה שיהודים מארגנים באזור של ניו יורק, ברוקלין, ומה קורה תוך כדי שהם עושים את שיירת התמיכה הזאת? זהו, אז עצרת התמיכה הגדולה שארגן ארגון יהודים למען טראמפ התקיימה בברוקלין, אבל את הדרך לשם, כמו שאתה מתאר, עשו בכל מיני שיירות של רכבים ממקומות שונים ברחבי העיר, ובין היתר היא עברה גם בתוך העיר ניו יורק. לאורך הדרך היו כמה נקודות חיכוך, נקרא לזה ככה, עם התקלויות בין מתנגדי טראמפ לתומכי טראמפ, בין היתר הרבה יהודים היו בשיירה הזו, גם ראש העיר לשעבר, אגב, רודי ג'וליאני, ולאורך הדרך אנשים זורקים אבנים, משליכים אבנים ממקום גבוה בעצם שממוקם מעל הכביש, על אותם רכבים עם דגלים גדולים של טראמפ, בין היתר משליכים גם ביצים. בשדרה החמישית אני קראתי על התקלות מסוג אחר, אחד הרכבים, יהודי ישב בפנים עם אפילו ילדיו במושב האחורי, החלונות היו פתוחים ומפגינה ריססה ספרי פלפל אל תוך הרכב, המשטרה למזלנו גם תפסה אותה, וטיים סקוואר, שם הייתה נקודת חיכוך רצינית עם כל מיני התקלויות וקטטות בין תומכי טראמפ למתנגדי טראמפ שהגיעו לשם עם שלטים של גזענים שכמובן מכוונים לאותם מפגיני תמיכה בנשיא. הנשיא טראמפ נהנה בעצם מתמיכה גדולה בקרב הקהילה האורתודוקסית בברוקלין. כל זה, כמו שאתה יודע, קורה על רקע של חודשים ארוכים של התקלויות ונקודות חיכוך בין הממשל הדמוקרטי בעיר ובמדינה ניו יורק לבין חברי הקהילה, גם על רקע משבר הקורונה בין היתר. תגידי, אני מנסה להבין מה המשמעות של הפגנת תמיכה כזאת בנשיא טראמפ במדינה כמו ניו יורק. היא מדינה כחולה, הקולות שלה, כל האלקטורים ילכו לדמוקרטים. למה צריך לעשות כזו הפגנה? מה הטעם? אתה צודק, זו שאלה טובה. קודם כל, הקול היהודי כולו, בוא נדבר רגע על ארצות הברית שנייה, נעשה זום אאוט, משהו בין 2% ל-2.5% מכלל האוכלוסייה. מה שכן, במדינות כמו פלורידה ופנסילבניה זה הרבה יותר משמעותי, כי אלה מדינות מתנדדות, וניו יורק היא אכן מדינה כחולה. אבל יש את האפקט הזה של הרבה אורתודוקסים שתומכים בטראמפ, ויש גם, אני רואה שגם אתה בין היתר עוקב כמוני בטוויטר, שזה המפגן התמיכה הזה די משמעותי, כי יש מעין מאבק בין הכוחות הדמוקרטיים לכוחות אורתודוקסים, וטראמפ בעצם לוקח את הצד של האורתודוקסים. בין היתר רבנים מכל הזרמים חתמו על מכתב שקוראים ליהודים להצביע לטראמפ, וטראמפ גם צייץ את המכתב הזה וכתב תודה רבנים. מה שזה כן עושה, זה בעצם די תומך בנרטיב של טראמפ, שהמפלגה הדמוקרטית הפכה להיות לטענתו בעצם אנטי-יהודית, אנטי-ישראלית, כלומר הוא מנסה לצייר
את האגף הרדיקלי יותר, בוא נגיד ככה, של המפלגה הדמוקרטית כאחד שמשתלט אליה, ולכן להצהרות תמיכה כמו זו שראינו בברוקלין, זה כן מהדהד במקומות אחרים, ולאו דווקא אגב עם מפגינים יהודים, אבל כמובן שהכל היהודי המסורתי הולך למפלגה הדמוקרטית, גם עכשיו אנחנו רואים בסקרים שלמעלה מ-70% מהיהודים מתכוונים להצביע לג'ו ביידן, ומעניין שבסקרים הם מאמינים שג'ו ביידן באמת יותר מתאים, או יותר סומכים עליו בנושא של מלחמה באנטישמיות מאשר הנשיא טראמפ, זה לפי רוב היהודים במדינה בעצם. לסיום תעשי לנו סדר, אני רואה את מכוני הסקרים שצריך להגיד ביושר, מזוהים יותר עם המפלגה הרפובליקאית, רסום סן ואת רפלגר, שהם נוטים, מצמצמים את הפער בכלל בפופולר ווט וגם באלקטורלים, באלקטורים בחלק מהמדינות המתנדנדות. מצד שני יש את הסוקרים הרגילים. מה קורה? יש איזו מגמה, שינוי, צמצום, אנחנו באותו מקום. אם יש לך איזה מושג מה קורה מבחינת הבחירות. זהו, שני הסקרים שאתה מציין הם באמת, טרפלגר משתמשים קצת במתודה אחרת לאיסוף המידע שלהם מאשר הסקרים המרכזיים שמעניקים את הפער לביידן, אבל המגמה, מה אני אגיד לך, היא לא ממש משתנה, כלומר ביידן עדיין מוביל משמעותית בסקרים המרכזיים במדינות המפתח, אבל יש מדינות שזה באמת בטווח השגיאה, כלומר אני לא חושבת שבשלב הזה אף צד יכול להיות רגוע מדי, כלומר הדמוקרטים לא שעננים, בהחלט לא שעננים. זו התחושה כאן. מה שכן, שלא משנה אם אתה מדבר, כל צד פשוט משוכנע בניצחון של המועמד שלו, זה באמת מדהים. וכך בחשבון אגב, שעוד דבר שהדמוקרטים מאוד סומכים עליו, זה לא רק עניין הסקרים החיוביים לביידן, אלא גם אחוז ההצבעה הגבוה, משהו כמו, אם אני לא טועה, בסביבות ה-60 מיליון איש כבר יצאו להצביע, אנחנו נמצאים 8 ימים לפני יום הבחירות, והדמוקרטים סומכים על אחוז ההצבעה הגבוה הזה, שכבר עכשיו אגב זה יותר מכלל סך ההצבעה המוקדמת שהייתה ב-2016. זה מדהים, זה מדהים. זה מדהים בפני עצמו, הם חושבים שכיילים... אנחנו עוד נדע בעתיד למי זה עוזר, אני לא בטוח שאנחנו יודעים עכשיו, אבל טל איינריך המצוינת, תודה רבה לך מארצות הברית, אנחנו נמשיך להתעדכן איתך, תודה רבה. בכיף. וערב טוב לדוקטור יוסף שרביט. ערב טוב, מבורך. אותך הבאנו לדבר על רב מיוחד, מניטו, פילוסוף, נכון? כן, הוא... קבליסט. כן, הוא מקובל, הוא פילוסוף, הוא מחנך, הוא קודם כל מחנך, הוא אדם שנולד באלג'יריה, בשנת 1922, הוא נפטר ב-1996, למעשה הוא חי את כל המאה ה-20, העידן המאוד מאוד מהפכני הזה. באיזה גיל הוא עובר לצרפת? בגיל צעיר, הוא בשנת 45, זאת אומרת שהוא בן 23, והוא מתחיל בפעילות מאוד משמעותית בבית מדרש, הקים תנועת הצופים בדמות ה... המייסד תנועת הצופים, רובר גמזון, קסטור, המכונה קסטור, אתה יודע, בתנועת הצופים, אנחנו מקבלים בגיל 16-17, אנחנו מקבלים טוטם, כינוי חיבה, וקסטור הוא זה שמייסד תנועת הצופים, זה השם החיבה שלו, זה בונה בצרפתית, ומניטו, הרב אשכנזי, מקבל את השם מניטו. שמה זה אומר מניטו? שזה רוח גדולה, זה בעצם מנהיג אינדיאני בעל עוצמה גדולה. כבר בגיל 16-17 הוא עושה את הרושם של מנהיג בעל עוצמה, ובאמת זה דבק בו. אתה כתבת עליו ספר? אני כתבתי את הספר עבריות ומעבר לה. הדיוקן האינטלקטואלי. למה אתה משתמש במילה עבריות? משום שזה בעצם, הזהות העברית זה הלייט מוטיב, זה המוטיב המרכזי של משנת התולדות של הרב יהודה ליאון אשכנזי. של הרב מניטו. של הרב אשכנזי. אתה אומר דווקא עבריות ולמשל עבריות... לא יהדות? כן, אז באמת... מה ההבדל בין עבריות? אני יכול להגיד לך שאומרים, אנחנו עברים כי אברהם אבינו בא מעבר לנער. לא, אז... אבל זה, למה אתה... זו, אני מנסה לדייק. כן, למה כן, אתה משתמש במילה כן, עברית הנקודה, ולא יהודי? הנקודה היא יותר המדויקת יותר, היא בעצם הדמות עבר בין הדור ה-14 לאנושות. עבר הוא בעצם הנכד של שם, והוא הסבא רבא של אברהם. זאת דמות. ואותו שם... הבן של נוח נותן מעניק לעבר את ארץ העברים. זאת אומרת שבארץ העברים זה מהלך מאוד מאוד מרתק שיכול לפתור הרבה מאוד בעיות בקשר לזכותנו על הארץ. כי למעשה... אתה בעצם אומר שהזכות שלנו לארץ נוסדה
עוד לפני ההכרה, ולפני הברית בין הבתרים, כן. בין עם ישראל לאלוקי ישראל. יפה מאוד. מצד אחד זה יפה, מצד שני זה די חמור. לא, זה בכלל לא חמור, זה בעצם... כי בעצם אתה אומר פה שהברית יותר חשובה אפילו מהקשר בין העם לאלוקיו. אז מה שעושה אברהם בעצם הוא מחזיר את העבריות ליושנה. כלומר, העבר הוא זה שבעצם מייסד את העם העברי שיושב בארץ העברים, בדור ה-14 לאנושות, ובעקבות הפלישה של נמרוד, שהוא משתלט על כל המזרח הקדום עד אור כסדים, משפחת אברהם הם הפליטים של, של העם העברי, הם נודדים עד לאור כסדים. צריך להגיד, זה בדיוק פרשת השבוע, הלך לך שאנחנו נקרא... בדיוק, ולא במקרה הוא נפטר בפרשת לך לך. כן, הוא נפטר, הוא נפטר בפרשת לך לך, כן, אוקיי. זה בעצם, ההזכרה היא הערב. כן. אבל השבת היא לך לך, כי באמת, מה בעצם עומד מאחורי המילה לך לך? הרי אנחנו לא יודעים דבר על אברהם, ולפתע פתאום שומעים לך לך, אלא כשאנחנו קצת יותר מעמיקים בתהליך, אתה רואה ש... העברים שיושבים באור כסדים זה תרח, הדור ה-19 לאנושות, ואברהם, הדור ה-20 לאנושות, מתחילים להבין שנמרוד הוא לא כל כך אדם שמחפש אחדות, אלא אחידות, כי מה שקרה... אבל איפה הבטיחו לעברים את הארץ עוד לפני אברהם? זה שם שמעניק את הארץ. איפה זה כתוב בתורה? כן, כן, לא, זה כתוב במדרש, זה כתוב... זה כתוב במדרש. כן, אבל המדרש הוא הצופן הנבואי. שגם את זאת מלמד מניטו שבעצם דרך המדרש, האגדה והקבלה נמסרת המסורת הנבואית. בעוד שלפני 2600 שנה פסקה הנבואה עם הנביא מלאכי. ואז התקבלה בדברים שאותה, אנחנו חייבים לסיים את התוכנית. זה כל כך... כן, אפשר לדבר שעה. מה שחשוב לציין זה שהרב יהודה לאון אשכנזי מניטו היה כעין גשר, שהיה ממעל לתהומות הזהות השסועה של הזמנים המודרניים, גשר בין קודש לחול, בין מזרח למערב. ושאר הדברים אתם תקראו, תעשו גוגל ותקראו בויקיפדיה, או תקראו את הספר של דוקטור יוסף שרביט. כן. תודה רבה לך. אני חושב שזו דמות חשובה מאוד לחברה הישראלית, שהיא שסועה וזקוקה לגורם מאחד. תודה רבה לך, מורן טל. תודה רבה גם לך שהיית איתנו. תודה רבה. אחרינו, כרגיל, הסיפור המרכזי, הראל סגל ובועז גולן. מעניין מה הם יביאו לנו הערב. אני אהיה פה מחר, להתראות.